אהלן חברים, ברוכים הבאים לערוץ החדש שלי. אני דן אסיף, אני משחק בשלוש שנים האחרונות במשחק רשת שנקרא Lineage 2M. בגדול זה שרת רוסי, שאין לי מושג איך הגעתי אליו, אני לא דובר את השפה בכלל, אני בכלל מעדות המזרח. אבל איכשהו נכנסתי למשחק הזה לפני 3 שנים, ומאז ועד היום אני שחקן פעיל מאוד, מושקע מאוד במשחק הזה. אה, כיף גדול, משחק שיש בו אינסוף מקומות להתפתח, כל פעם לשפר את השחקן שלך, אין לזה באמת סוף, כאילו חפצים וסטטים שאתם יכולים לשפר, ועוד עוד המון המון דברים שאני אגלה איתכם ככה בהמשך. אני רוצה לתת לכם רק טעימה בינתיים. זו הדמות שלי היום, היא רמה 80 אחרי 3 שנים. לעלות פה רמות זה לא, לפחות מלבל 75 זה כבר הופך להיות קושי מטורף, אבל עם המון התמדה וחריצות בסופו של דבר מגיעים גם לרמות האלה. בגדול הרמה פה היא לא הפקטור המרכזי, הפקטור המרכזי פה הוא כמובן לשפר את הסטטים שלכם, של הדמות שלכם כמה שיותר. זאת אומרת, כמו שאתם רואים, יש לי פה דבר שנקרא קלאס. כשאתם בעצם פותחים שחקן, אתם יכולים לבחור מה אתם רוצים להיות. לצורך העניין, אני וויזארד, שזה קוסם, אפשר להיות דארק אלף, בואו, אורב, דואל בלייד, ועוד המון דמויות אחרות. לכל אחד יש את הסקילים שלו, לכל דמות. מה שאתם צריכים לדעת במשחק הזה, המטרה שלכם להשיג כמה שיותר קלאסים, גם אם הם לא הקלאסים שאתם צריכים בדמות שלכם. לצורך הדוגמה, כשאתם מתחילים את המשחק, אתם מתחילים עם דמות שנקראת קומון, אוקיי? כמו שאומרים, יש לי את כל הדמויות קומון, שזה הדמויות הכי פשוטות שיש. עם הזמן אתם עולים בדרגה, אתם עולים לרר. ברר גם יש לכם כל מיני קלאסים. כל קלאס שאתם משיגים, אני אסביר לכם בהמשך גם איך מגיעים לזה, כל קלאס שאתם משיגים בעצם כמו שאתם רואים משפר לכם דברים בסטטים. לצורך העניין הקלאס הזה שיפר לי, יש לי את כל הקלאסים האלה ולכן הם שיפרו לי את האטקספי, את המהירות תקיפה שלי ב2%. יש לי את כל הדמויות האלה, שזה הדמויות הירוקות, זה הדמויות הרר, ששיפרו לי את ה-MP recovery, accuracy. זה אחד הדברים הכי חשובים במשחק. accuracy זה הרמת דיוק של השחקן, ולכן חשוב שה-accuracy שלכם יהיה כמה שיותר גבוה. כמובן שמתחילים בהתחלה מכלום, ועם הזמן, עם הרמות, עם החפצים שאתם מוצאים או קונים, אתם משפרים את ה-accuracy וכן הלאה. כל דמות מוסיפה לי, כמו מה שאתם רואים בחתום, זה מה שהדמות הזאת הוסיפה לי. היום אני נמצא ברמה הגבוהה ביותר, שזה מיתיק. אני יכול להגיד לכם שזה רק לפני אולי חודשיים וחצי השגתי אותה, אחרי באמת עשרות אלפי שקלים שהשקעתי על השחקן הזה לאורך ה3 שנים. וכן, בסוף גם מגיעים לזה. יש לכם עוד המון דמויות בדרך להגיע ללג'נדרי וכן הלאה. לג'נדרי זה רמה אחת מתחת, אפיק, שם זה הרבה יותר פשוט מבעבר. בעבר זה היה ממש נדיר להשיג דמויות אפיק, עד היום אין לי את כל הדמויות אפיק כמו שאתם רואים. לצורך הדוגמה חסר לי מה שאתם רואים באפור פה, הדמות הזו חסרה לי. ברגע שאני אשיג אותה, כמו שאתם רואים, תשפר לי את ה-Damage Reduction, שזה דבר מאוד מאוד חשוב. Damage Reduction זה בעצם הגנה ממפלצות, וכן סקיל דיפנס, דאבל צ'אנס, סטן רזיסטנס ועוד המון המון דברים. לאט לאט אתם באמת תלמדו את הכל. יש לכם פה אין סוף אפשרויות לשפר את הדמות שלכם. זה דבר שנקרא, בוא נקרא מההתחלה, שנקרא קודקס. קודקס זה בעצם מקום שבו אתם שמים חפצים שאתם מוצאים בשביל לשפר סטטים נוספים. לצורך העניין basic attack damage, אני צריך לשים חפץ קומון. כמובן שגם בחפצים המדרג, ככל שהצבע ישתנה מלבן לירוק, מירוק לכחול, מכחול לאדום, מאדום לסגול, מסגול לזהב, שאדם לא מכיר מישהו שיש לו את החפץ מיתיק, שזה חפץ זהב, שהשווי שלו זה באמת עשרות אלפי שקלים.
ככל שתשיגו חפצים יותר נדירים, ככה בעצם או שתוכלו להשתמש בהם או לשים אותם בקודקס ולשפר את הדמות שלכם. יש דברים ספציפיים שאני ממש משקיע ומתמיד לשפר כדי לשפר את הדמות שלי, מה שמתאים לוויזארד. אבל כמובן, כמו שאתם רואים, יש לכם פה, אנחנו מתחילים מחפצים common, חפצים rare, חפצים יוניק וחפצים אפיק. לג'נדרי, לצורך העניין אין איפה לשים בקודקס, לפחות לא כרגע. זה המחיר של החפץ הזה, אם אני רוצה לקנות אותו במרקט ממישהו, מישהו מוכר אותו ב-349 דיימונדס. אני אעשה לכם סדר, 4,000 דיימונדס עולים 260 שקל, אז תעשו את החישוב שלכם כמה כסף זה. מה עוד יש לנו פה לשפר? יש לנו את הסולים. סולים זה כמו מפלצות כאלה שאני קונה אותם בכל יום, אני קונה כמות, כמובן שיש גם איבנטים שאתם מקבלים, יכולים ליפול ממפלצות, אתם יכולים לקנות חבילות, שבחבילות האלה יוצא סולים. עם הסולים אתם משפרים גם כל מיני סוגים של מפלצות פה, זה נניח לצורך העניין אני צריך להביא אותו לרמה 5, ברגע שאני אביא אותו לרמה 5 הוא יביא לי, בואו נראה איפה זה, השמש קצת מסתירה לי את המסך, הוא יביא לי 82 נקודות, זה יביא לי 75 נקודות, הנקודות האלה נספרות פה. עם הנקודות האלה אני בעצם יש לי כל מיני סוגים של דברים לשפר. היום אני פה, אני אכנס לזה לצורך העניין, זה כל מה שקשור לבוסט אפקט, סקיל דמג' בוסט וכאלה שזה דברים מאוד מאוד חשובים לשפר במשחק, בשביל לשפר דאבל צ'אנס. דאבל צ'אנס זה טוב להתקפה, לשפר אותו ב2%, מ6% ל8%, אני צריך 3,140 נקודות כאלה, אז יש לי עוד קצת עבודה בשביל להגיע לזה. יש פה כל מיני דברים נוספים שניתן לשפר את הדמות, שאתם רואים, עוד קטגוריה ועוד קטגוריה. ברובם אני כבר ממש לקראת הסוף, רוב הדברים. אפשר להיות פה שחקן PvE, שזה שחקן שלא מחפש להילחם עם אנשים אחרים, כמובן שתמיד יכולים לתקוף אתכם, אבל יש קלנים שהם PvE, הם לא קלנים שמחפשים להילחם בקלנים אחרים. הם מחפשים להיות ביחס לשלום עם כולם כדי שלא יתקפו אותם, לא תמיד זה עובד, ויש כללים שהם PvP שהם נלחמים בשביל מטרה מסוימת, נגיע לזה בהמשך. כמובן אחד הדברים שאני חושב במשחק הזה, קודם כל הוא פעיל למשחק, השחקן פעיל 24/7, כמו שאתם אומרים הוא על אוטו-אנט זה אומר שאני לא נוגע בכלום, השחקן פשוט מתאמן, אני שם לו, קונה לו פוישנים, סול שוטים וכל מיני דברים שהוא צריך בשביל להתאמן, והשחקן בעצם מתאמן לי לבד, אני יכול לשים אותו על אופליין מוד, זה אומר שכרגע השחקן, אומנם הוא נראה לא פעיל, אבל הוא פעיל, פה אני רואה כמה הוא עושה experience per hour, אני עושה כל כך מעט experience שלוקח לי כמה חודשים טובים לעלות רמה, וזהו בעצם השחקן כרגע מתאמן, הוא עובד, אני רוצה לחזור למשחק, אני יכול גם דרך אגב להתחבר מהפלאפון, דרך הפרפל, זה אפליקציה שאני פשוט עושה סטרים למחשב שלי ישירות בבית, זה מה שאני עושה תמיד בעבודה. אני רוצה עכשיו לחזור דרך המחשב למשחק, פשוט לוחץ, ואני במשחק. זהו, עכשיו אנחנו רוצים לגלות חפצים שיכולים ליפול מהמפלצות שאני מתאמן בהם, שזה מפלצות קצת, שיקח לכם קצת זמן להגיע לרמות האלה, להתאמן מולם, אבל זה מפלצות שכמו שאתם רואים, יכולים להפיל חפצים מאוד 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 שווים, ששווים המון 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 דיימונדס, כסף. זה יכול להפיל החל מזה, לזה, ברגע שנופל לכם, נופל מהמפלצת אפיק זה דברים אדומים ומעלה, לג'נדרי זה סגול, לי עד היום לא יצא אף פעם שיצא לי, נפל לי סגול ממפלצת, זה מאוד מאוד נדיר, אבל ברגע שנופל משהו כזה, אז ייצור לה כדי. הדברים האלה אתם יכולים למכור אותם כמובן, דברים כחולים זה דברים שנופלים תלוי במזל שלכם, אחד לשעה, משהו כזה נופל בערך, ממוצע נופל חפץ כחול מהמפלצות האלה. חפץ כחול אתם בהתחלה מאוד תצטרכו להשתמש בהם, נניח בבוץ אוף כאוס, הם נותנים לכם 7 דיפנס,
אז זה דברים שאתם בהתחלה תצטרכו להלביש על הדמות שלכם בעתיד, תוכלו למכור אותם. היום השווי שלהם ממש שקלים, כשאני התחלתי זה היה דבר כזה עולה כמה מאות דיימונדס. בואו נחזור אחורה. לצורך העניין, הדמוניק בלט. אין לי בה כל כך שימוש, כי אני כבר היום עם חפצים אפיק עליי, חוץ מהשרביט שלי שהיא לג'נדרי, שכשקניתי אותה הייתה עולה בסביבות 30,000 דיימונדס, תעשו את החישוב, אמרתי לכם 4,000 דיימונדס שווה 260 שקל, אז תעשו את החישוב, זה יצא לי אני חושב זה בסביבות 2,000 שקל. אם אני מוצא היום את הדמוניק פייר בלד הזאת, אני יכול בעצם לשים אותה בקודקס. אתם רואים שהיא פלוס 3. אם תסתכלו פה בצד, על כל חפץ רשום לכם מה המקסימום פיתוח שאתם יכולים לפתח אותו. מעבר לזה, אם תנסו, החפץ יכול להישבר ולהיעלם. אז אני, כמו שאתם רואים, מה שאתם רואים בוי, שמתי כבר, הצלחתי לעשות כמה כאלה פלוס 3. זה לא יותר מדי סיפור, זה גם חפץ מאוד זול היום. פלוס 5 היום שווה 350 דיימונדס במרקט, הוא נמכר מי שמוכר אותו. וכן הלאה, יש לכם כל מיני חפצים, לצורך העניין החפץ הזה, החרב הזו, היא פלוס 7 כמו שאתם רואים, המקסימום שיכולה להתפתח בלי להישבר היא עד פלוס 6, מה שתעשו באילך, יכול להצליח לכם, יכול להיות שלא. כמובן שאמרתי לכם, הדבר הכי חשוב במשחק זה לא באמת הרמות, זה לשפר את הקודקס, שיהיה לכם כמה שיותר קודקס סגור, ככה הדמות שלכם תשרוד יותר גם ב-PvP, גם מול מפלצות. זו הדמות שלי, אני אראה לכם מה אני לובש. כל מה שאתם רואים פה זה הסט שעליי, פלוס 5, פלוס 5, הכל אפיקים, והשרביט המיוחדת שלי שהיא לג'נדרי, שהיא יקרה מאוד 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 לליבי. היום המחיר שלה מאוד ירד בחודשים האחרונים, שווה רק 15,000 דיימונדס, 14,500 דיימונדס, שזה חצי ממה שאני קניתי אותה לפני שנה בערך. כמובן יש לכם פה בלי סוף של איבנטים כל הזמן, יש אפדייט כל יום רביעי, אפדייט חדש שעולה שהמשחק יוצא לעדכון של כמה שעות, ומוסיפים איבנטים חדשים, מפות חדשות, חפצים חדשים. אין לזה סוף, בגלל זה אני כל כך אוהב את המשחק הזה. זה המפה, המפה העולמית, אוקיי? כל המקומות שאתם יכולים ללכת להתאמן בהם, כל מקום אתם יכולים לראות מה יכול ליפול מאותם מקומות, להסתכל על המפלצות. דאנג'ן זה מקומות שהם לא מופיעים על המפה. זה איבנט שיעזור לכם מאוד לעלות רמות בהתחלה שלכם. יש לכם, אתם מקבלים שעה ביום ואתם יכולים לקנות בעוד עדן זה הכסף שאתם רואים, יש לי 10 מיליארד ו-700 מיליון, שאני בקושי כבר יש לי שימוש בכסף, אבל אתם יכולים לקנות ב-300,000 כל יום עוד סטון נוסף שמוסיף לכם עוד שעה של אימון פה. זה ייתן לכם בוסט של XP, להתאמן שם כל יום. יש לכם את הסטרונג איילנד שפה נופל יותר כסף. אם תמצאו את הדברים האלה, הם היום שווים גם סביבות, זה שווה סביבות 110 דיימונדס, זה שווה אולי 30-40, המחירים שלהם ממש ירדו, אבל אם תמצאו את זה אתם ברי מזל, אני עדיין לא מצאתי, לא נפל לי דבר כזה ממפלצת. זה שווה היום 800 דיימונדס, שזה לא מעט. עם הדיימונדס אתם יכולים לשפר את הדמות שלכם, לקנות דברים במרקט ועוד. יש לכם עוד מפה, שזה איבנט, כמו שאתם רואים. השעות שלו הוא בסנדה מ-9:50 עד 10:15. Slow of Awakening ואור הרוען זה מקום שאתם תתאמנו בו בעתיד, אני כבר לא מגיע למקום הזה, Tower of Insolence וכן הלאה. בפרק הבא אנחנו נמשיך הלאה ואני אעזור לכם בעצם לפתוח שחקן ואיך להתחיל איתו מאפס. אז אשמח מאוד אם תעשו לי עוקב ותפרסמו עליו לחברים. אני אצרף ממש למטה בדיסקריפשן לינק למשחק עצמו ואת הדיסקורד שלי שתוכלו לשלוח לי הודעות כמובן ולהתייעץ איתי בכל מה שתרצו. תודה רבה על הזמן שהקדשתם לי, המשך ערב טוב.